ברוכס דף ננחס ומדה לבסיעתי נשמיה דזקסטה שירה פינויב. ואומה רב אמנינה נוחזך עוד רב אמנינה גזוקת. ורויה הכליסה ישראל אין הזית הגרויסה ציבור וכלל ישראל שישים ריבוי אוימר בורי חכם ארוזי. איכלסה אימו ישראלום אוימר בוישו אימכם וגוימר. ותגימור זוג צ'וין פעבוסים מזויך הציזום בישראל זוגת מן חכם הארוזים. תוני רבונות רואי הכליסה ישראל אוי מבורי חכם הארוזים. שאין דתום דוי מזלו זה ואין פרצופיהם דוי מזלו זה. זה דוכניש גירות נעיד עצים צווידן אם ידם אלס איזדראי משטר איזו ידיה ידם אינמס אידוסיס חכם הארוזים. בן זוימה תצאי לגימור רו הכליסה עוד גזיין עם גרויסן ציבור על גב מלא בער הבייס הרגישתן לו פטרפל אין ער הבייס אין עוד גזיין הריזיג נוילום שישים ריבוי אומר עוד תגזוג בוריך חכם הארוזים אי בוריך שבורו כל אילי לשמשני תראי בשתר עוד דיאלס בשפם כדי צימר בדינה. אין דגימור הזוג נוח כמו זכמוס בזוימו עוד גזוג אי אוי אוי מר כמו יגיאויס ויבל מיצ'ני שיוגה אודו מורישוין, עד שמוצו פס לאכול ביזוג לטרוף הברוי צייס, חורש וזורה וקוצר ואימייר ודוש וזורו, איביריר וטוחן ואירקיד ולוש ואופו, אינו אמנור דיגן צער בזוגיתין, איזנו אמנור דם ואחר כך אוכל. ואני אובריך משקים עם מויצה כל אלי, מסיכונים לפוני, איכתרף שוין אפרתי גברוית, נוח על הארבטן. זה בזכר יותר גיזוק נוחת. וכמו יגיאויס יוגה אודו מורישוין, עד שמוצו בגד לילבויש, גוזז וליבאים וניפייץ וטובו, ואורג וטופה ואח כוח מוצו בגד לילבויש. ואני משקים עם מויצה כל אלי מסוכונים לפוני. כלו אימו שויגדויס איבויס לפסח בייסי יאללה כימן אנדן צמיר אשתיב, ואני משקים עם מויצי כל אלה לפוני. לא חזק עוד בזוי מגיזותי יוי אוימר. אוי ריח טויב. מהי אוימר? כמו תירחויס. בשביל מיד שאני שטורך בעל הבייס בשבילי. צריך מטריה גבים פמיר. גיבה כי דיגן צסי דה אלץ תגיטים פמיר. כמו בוסור אבי לפוני. כמו יין אבי לפוני. כמו גלסקויס אבי לפוני. וכל מה שטורך. לא יתורך אלו בשבילי. אל תספמיר. אבל לא יראה גם מהי יוימר. מה תוירך תורך בלבי זה? מוסותו זאת דוגמית שתפמיר. פעם סוכלתי, חוסך הכל יגסנו איינשטיק לברוית. חתיכו אחר סוכלתי, כויס איך עוד שוסיסי. כל תוירך שתורך בלבי זה, לא יתורך אלו בשביל איש תיבונו. זוג די אימור אדר אוי סריף, עובדם דם אוי סביר. אלוי ריח טוי מוסר משבח מר אינר מויסי ונעלי קצי מה יוימר זכור כיסס גיפה אולוי אשר שויר ריח נושים וזה מחבד וזה זנרן גיץ אילי נצי אלוי ריח רוקסים לוחין אירי אנושים וגוימר מוסשטיילות אין המשך מבוסיק זוג די מורה שטייתי בוסיק ואיש בימי שויל זוקין בו באנושים. אומה בובה ויתאי מרב זווית ויתאי מרב אישי. ורידו בו באנושים זה אישי אבי דוביד שיוצו באיכלוסיה ונכנס באיכלוסיה ודורש באיכלוסיה. צייקים הם ביתם הגרויסר ציבור, אין הזרעין הגרויסר ציבור, אין הגידר שנות והגרויסר ציבור. אומה גילה לקטינן אין איכליסה בבובל, דשתו האיכליסה מוסיבינצי גרטון אין איכליסה פחיסו משישים ריבוי. סידף זין שישים ריבוי. תוני רבונו, ורואי חכמי ישראל, אוי מבוריך שחולק מחוכמוסוי לירייב. או ברואי ברזית חכמי אימו ישראל, אוי לום, אוי מבוריך שנוסע מחוכמוסוי לבוסור ודו. ורואי מלכי ישראל, אוי מבוריך שחולק מקבוי דו לירייב, אוי מרזית מלכי, אם הוא יסוי לאום זוג תאו בוריך שנוסע מקווי דוי לבוס עבודו. ומה אבי יכולו? לא אוי לא משתג עודו, לוריץ ליקרס מלכי ישראל. זה אין לי גרויסקייט ומלכי ישראל.
זודי ימורה, ולא היא לקרס מלכי ישראל בלבד, אלא אפילו לקרס מלכי אמא ישראלו. פאבוס, ושאם איסקה לא עושית לובוי, יפכים במלכי ישראל למלכי אמא ישראלו, וזה אם עושיתי שכינר עומזוי חגבין, מתזרמית שני שעושים זרגימית שת. רב שיש את הצי לגימורה, סגינו רבי, הגמין הבלינדו, אבי כאוס דקי לאלמה לקבילי אבי מלכה, דגן צרוי לו מזרוי זיינגי מקבל פונים זיין למלך, וקום אוזל בעדיי רב שיישס, רב שיישס עם מיד יינגי מתנגן ציבור, אינו תוכת, יינגי מקבל פונים זיין למלך, אפילה, עוד נשגי כן זיין, אשכחי, האם אינו תמונגי טרופת אפסמין, אומר לי, עותר הם גזוגת, אתם מזיגי צ'פת, חצבי לנערי, כגן אליי, מיילה דפילה שיסלן, די גויסה פסר, די גנצה פסר, גיין שפ מבסר, פינמנועו, או בגן אליי, או בציבי גיין די ציברוך הנה, תוסמיין דימו די קסטי ז'יין, אבי גייסטה. אומר לי עותר הם גזוגת, תור עזי כימס תזיין, די ירדה לטווי מילוך, אז איך בייס בסר פינדיר. אין ודגמור לצייט, חלב גין דוה קמייסיס, הריבי יין אין קביצה, כואש וסגבל הגרויס רעש, אומר ליהי מינה, או דרמין גזוק פה רב שישס, אוסה מלכה, יצקים דו מלך, אומר לי רב שישס, רב שישס, לא יקוסה, נאי, סיניש ריכטיק, חולב גין דק דניונה, הצווייתי קבוצה, כאש ואים גמחת רעש, אומר ליהי מינה, או גזוק דרמין, אשתה כוסה מלכה, יצקים דו, אומר לי רב שישס, לא יקו עושה מלכים. חוליף תלסוי יקים מהדריטה קבוצה, או בדידריטה קבוצה, איסקו שסקה. זה נשווין, זו משגי מחקי רש. אומר לי רש שאישס, ודאי אשת עושה מלכים. יצקים דו מלך. אומר לי, הימין אמינו לך הוא, ומית כבייסטה. אומר לי, אתם מזוג דמלכיסה דארה, כאי מלכיסה דריקיה. אינדרסיב, איזה שטייט, במלכיסה דריקיה שטייט. צייבו מדתו בו לפני השם, והנה השם אויבר, וריח גדולו, וחוזוק מפרק אורים, עם ישב הסלויים, דוסי לפני השם, פר ונראה משתקים. אומר לא יבו רעש, לא יבו ריח השם, ואחר הוא ריח ורעש, לא יבו רעש השם, ואחר הוא רעש איש, לא יבו איש השם, ואחר הוא איש קויל דמו מודקו, אינדו איזקים כביוכל, זל בזך, איז אוכת מלכיסה דארה איז כאין מלכיסה דריקיה. כי הוא זה מלכה ודמלך וצרדני נטרט, פוסה רב שישס וכומבורך לי. אומר לי, האם מיני, למנדל יחוזס לי כומבורכס פדאים ודיזייס נישט, איז אופאים בן שזוכס תאברוכה? לצי לי גימורי, מי אבי עלי דאי מיני, ווסה אוידה שדובקים מעובדים ווסות מזלז לגיבני רב שישס, אי כדומרי חברוי כחליני לעיני, זה לחברים אומם גימחת, השמירך צוב דאוי מן הגיבור בלינד, ואי כדאומרי רב שישס נוסן אינב בוי, ונעשה גל של עצומס. רצי לי מורה, הצווי דמייסי מדרב שילה. רב שילה, נגדי לאי גברי דבו על גויו, עד גים מלכס פאמן שסוד בוי לגיבין, הגויו המצריס, אוזל איזו גיגנגן, דר מנש, אין אוכל בקיצר במלכה, קרצה במלכה, גנגן, זום דור בר מלך, עם מל של זין, אז רב שילה אותם משלום. אומר, אין עוד גזוק, אז איקה אחד גברי בידוע, סידוע פסעיד, ציבי שלידן, דקודאי נדינה, בלוי ארמן את המלכה, אריזדן דינים, און ראשי סין המלך, שודר עלי פרסטריקה, או בגישית השליח ציים ברנגן, כי אוסה ורב שילה יקימן, אומרו לי, או בנם גזוק, מייטמה נקדוס אליי, פרמוסוס תהיגי מלכה שדה מנשן, אומר לי, דיבו על חמרתי, את בואי לגבין, החמור, אינדוסו של אוכט ושטלן, אז עודם קיפ מלכס, נוחמר, אומר לי, איסטוך סעדה, אומר לי, אין, אוסה לי, יוי, גבין הנס, אידם אלי כאיניש, ואסי, אומר לי, יום זה מגזוק, אי אוכה, אוי בריס בואי לחמור, בקטו לי, דסתם דוח ארגינה, אומר לי ינו מיוי מדי גלילן מארי פינדם טוגוס מייגנינג אין גולס איז לסלון רשיסה למקטל כמם ונשת ארגנינג כמנשן אתי נו בעיר דה בייסה אבי דיבי מה דיביס אבי דיבי ווסי ביר כדותין אתי מאיים בבדינה
ביז דבל וזו מנדנגי ונצבי שזיר מוסיטים מדי מנצ'ו פוסר רבשילה ואומה דרבשילה זה גירי ציזיך הנות גזוק לכו השם הגדילו והגבירו וגוימו אומרו לי מהי קומרס מוזוק סדו נזכין טוב הזיך אומרו לי עוד זה גזוק אוכל קאמין נחזוק הזוי פרי רחמונה גילוי די בשפר די יויב מלכיסה בארה קי מלכיסה די ריקיה והנה קים די מייסדו מלכיס דארי כבין מלכיס די ריקיה והיית דו אור די מייסדו וירבשילה הזוי וירבשישס ויואב לו לכי שילטנה ורחמה די דינה אתה הקים די שילטוין אינקט מחן אינרו די קלורקייט עומרי חביב עליי יקור די מלכיסה כלאי סיבה איכובי והזוי שטרק די שיבה סין המלך אוי בזוי יואב לי קילפול בנמגי מאז השטקן אין אומרי לי דין דינה קנסטם משפט גסמח מדי מודיביסט כי אבנופיק ולזרוי זה יאנגן אומר לי יאי גברי אותם ין המנג' גזוק דר מנג' עושות גיפאי דר עושות בויל גיבין די גויה ומדרח מונה ניסה לשק ראוכה דרי משתם מחדיר הנס כדיז אוף דני לידנס אומר לי יותר מגזוק רושה לב חמור היקרי צידן די מצרים איס נשכי חמוירים, דכסיב אשר בשר חמוירים בסורון. דואג גירסה גויים, דואג גירסה דו מצרים. חזיה דקאוזיל, עוד רבשי לגזיין, דקאוזיל למימרלי דקאריני חמרי. אז עד גאית זום, דורטן, אז עוד זה גריב חמוירים. ומה עוד תגזוק אי רוידף היא, אירות שיהיה צדין, אז יהיה רוידף, ואתו יראו אומרו, אם בו לאורגכו, אשכם לאורגוי. היא במילה מחיי בקילפי וקטלי, עוד תרגינים אליהם שתי פנינות המגיעים הקנק, אינות המגיע ארגט. אומר, עוד רב שילי גיזוק, אוי לביסה ודניסי בה יקרו, ביבלת עשו מתחפסיר את הנס מדי פוסי, דר שילי לי וילך דר שילי פוסי. לכו השם הגדילו, גדילו זימא סברישיס, וכן אוי מר, אוי סגדוי לסבי חייקר, ודוסי דמא סברישיס. והגבירו דוסי יציאס מצרים שנמה ויאר ישראל וסיוד הגדולו וזאת המגזי נגרויסי גבירו יסינמי בשו והתיפר הזיחמו ילבונו שעומדו לא ילו אישיע שנמה ואידו עם השמש והיורח ומוד ואידו עם השמש והיורח ומוד וגוימו ועל ניצח זימה פלוסו של רוימי וחיימי אוימו וייז ניצחום של על בגודי וגוימו והויד זה מלחמס נחלי ארמי שנמה על כיאומי בספר מלחמס השם ועשבוי וסיפו וגוימו כי חוי בשמיים יבורץ זה מלחמת סיסרו שנאמר משומיים מלחמי הכויחובי ממסילויסום וגוימו לכו השם המלוכו זה מלחמת המוליק וכן יוימו כי יד על קייס קו קייס דוסיס מליחה והמסנסאי ודוסי איבר אלימן דוסי מלחמת גויג אימו גויג מוסת פסירן וכן יוימר הנה נהיה אליכו גויג נוסי מסנסאי מלוש נוסי רויש משך וטיבות לכל רויש זוג די אמורו אומה רב חונון ברובה אומה רב יוחנון אפילה ריש גרגיסה אפילה אין אבו סבמינה אופן שפן בליבוי רזווסר משמה ימון אלי אופן אוזגיגים דם תף כתפינים במסתית אתונו משמיד רב עקיבה הלימיד הזוי לכו השם הגדילו זקרס ימסי והגמירו זימקס בחוירס והתיפר זימת מטוירה והנצח זה ירושלים ואוי זה בניין בסם מקדוש שיבונה בימירו ויומייני ומי. ביזדו איזדף לנחס ומת א'.